תשמעו, אני אתנתק לרגע מהדברים השגרתיים. בתל אביב נפטר אתמול חיים סילבס, המכונה חיימיקו. הגיעו אלינו במהלך התוכנית כמה טלפונים מאנשים שיודעים שאהבתי והכרתי והוקרתי את חיימיקו. כשאומרים חיימיקו זה נשמע שם, חיימיקו. אבל חיימיקו זה אגדה. חיימיקו עלה לארץ מסלוניקי שביוון, יחד עם 7 אחיו ב-1930. הוא היה הבכור. הוא ואחיו עזרו לפרנסת המשפחה, הוא עבד בנמל חיפה, אחר כך עבר לתל אביב, ובזמן מאורעות 36 הוא עבר לגור בירקון, על גדות הירקון. ראש העיר של תל אביב אז היה דיזינגוף, ויום אחד שהוא עבר, ראה את חיימיקו גר שם, שאל מה אתה עושה פה? הוא הראה לו שהוא בונה ספינות לדייגים וסירות להנעת תושבי תל אביב שיוכלו לשוט על הירקון, וגם דגדגים. ודיזינגוף אמר לו, אתה חיימיקו תשמור על המקום הזה. עשרות שנים האיש חי על גדות הירקון. אריק איינשטיין, באחד משיריו הנפלאים על גדות הירקון, אומר את הטקסט הבא: על גדות הירקון רגליים לא במים, על גדות הירקון דגים מתים בינתיים. ריח של מוות סובב באוויר, אני רוצה לבכות, אדוני ראש העיר, על גדות הירקון. הנחל הזה ראה ימים יפים, ספינות לבנות ריחפו על המים. תל אביב אהבה את הנחל הזה, 7 תחנות תאווה לעיניים. ופה יש קטע על חיימיקו. איש אחד, כאילו רגיל, ממשיך לבנות סירות, לא עוזב את המים. עצוב לו מאוד בשקט הזה. יושב ומתפלל ומביט לשמיים. חיימיקו הביא לעולם את מושיקו, ומושיקו הביא לעולם את חיימיקו. וחיימיקו, הסבא, לימד את מושיקו איך בונים סירות, ומושיקו לימד את חיימיקו, הנכד, איך בונים סירות. והם כולם בנו סירות. מי שגר בתל אביב, או מי שלא גר בתל אביב, ובא לבקר בתל אביב, וראה את כל אותן סירות משוטים, ומי שרואה את הדייגים, שמשיטים חסקת מנוע, ויוצאים לעבודת הדייג, האבא של כל הסירות האלה היה חיימיקו. בתקופה לא קטנה מחיי עסקתי בדייג, ובין השאר כשהיינו בונים סירה חדשה, אם זה היה אורי שרון, או אריה אלפסי, או שלמה גולי הדיה גולדנברג, את הסירות היו בונים אצל חיימיקו. וימים על ימים היינו יושבים אצלו בצריף, ואני מוכרח לציין כאשר ראש עיריית תל אביב רון חולדאי החליט ללכת על הטיילת הגרנדיוזית, ובין השאר היה צריך להוריד את הצריף המיתולוגי של חיימיקו, היה לי ריב קשה מאוד איתו. כי אמרתי לו שאי אפשר להרוס צריף כזה שהוא פיסת נוסטלגיה, להרבה מאוד אנשים, להיסטוריה של תל אביב. הוא אמר לי, תשמע, אנחנו בונים טיילת לעתיד, שמיליונים אנשים יעברו בה, ואי אפשר להשאיר את הפקקת צריף, שאכן היה מוזנח מאוד כבר, תקוע באמצע. אז לא רבנו. עשו הרבה סרטים באזור של הצריף. בין השאר היו שם קטעים של אסקימו לימון, מציצים, עיניים גדולות וקטעים אחרים. גם אריק וגם זמרים אחרים ואורי זוהר, כולם אהבו את חיימיקו. ב-1961 הוא הקים מסעדה שטה שקראו לה פיראוס על גדות הירקון. היו שם זמרים מיוון, מטורקיה. היו הופעות ריקודי בטן ובלגנים. אבל אז גם החלו כל מיני חולרות להתחיל את ענייני הפרוטקשן ושרפו לחיימיקו את הספינה. אבל אי אפשר לשבור בקלות סלוניקאים. אפילו שחיימיקו היה בערך בגובה של, מה אני אגיד לכם? של קרמית. שזה אומר גובה לא גבוה מי יודע מה. אבל היה לו ידיים מפלדה. האיש היה עם כוח אדיר. היה נותן לך לחיצת יד, זה היה עובר לך לאורך כל הגוף. כי הוא כל ימיו עבד, ידיו היו מיובלות. אני זוכר יום אחד שהראה תאונה כשהוא עבר ממעבר חצייה לביתו שבכניסה, כמובן הוא גר בכניסה לנמל תל אביב, הבית השני מצד שמאל. ומישהו העיף אותו ודרס אותו, אבל אפילו מכוניות לא שומרות את חיימיקו בוני הסירות, והוא המשיך לחיות. והוא המשיך לעשן עד היום האחרון. והוא כבר בין 90 ל-100. נדמה לי אפילו לכיוון 100.
שזה אומר שאישון, ים, שתיית ערק, ואכילה של גבינה טובה ושתיית קפה טוב, זה כנראה סגולה לחיים ארוכים. אני יודע שמשכתי את הזמן קצת, אבל פשוט לפעמים לא צריך להיות בן אדם גדול, גדול במרכאות כמובן, בכדי שיהיה כאב לב ענק כשמישהו הולך לעולמו. אני מבטיח לכם שמאחר שחיימיקו לא היה מחובר לקשרי הון שלטון, ולאבא שלו לא היה אף פעם בית חרושת ענק ולא היה בעל חברת השקעות, וסבא שלו לא היה לו בנק, אתם לא תראו מודעות אבל. הענקיות, אתם מכירים את זה? למושיקו סילבס ולבנו חיים, אבלים איתכם בעל מותו של חיימיקו. לא תראו מודעות אבל גדולות. כי על אנשים טובים ועל אנשים באמת חשובים, יש מודעות אבל קטנות. אנשים עם נשמה גדולה לא צריכים מודעות אבל גדולות. אז אני, תרומתי הצנועה, זאת מודעת האבל שלי, כי אני באמת אבל, כי חיימיקו היה חיימיקו. אריק איינשטיין שר על גדות הירקון ועל חיימיקו. על גדות הירקון, רגליים לא במים, על גדות הירקון, דגים מתים בינתיים,